פחות מחצי יממה נמשך הפעם סבב ההסלמה שהתחיל אמש בשיגור הרקטות מהדרום. אבל שלא כמו הירי מעזה לכיוון תל אביב, ברצועה איש לא הופתע מהתגובה הישראלית הלילה. תחוזיית אל-מוקאומה ואסתעדדיה ואתצלאתיה על מדר הסעה טוואל הזה הלילה וחתה לאן. הונק תוואסל בינה כל עזרו אל-מוקאומה אל-עסקריה. לאחר שהתנערו מהירי, ספגו הארגונים בעזה את תגובת צהל, שתקף כמאה יעדי טרור. הדוברים הקפידו להוריד את גובה הלהבות. שקט יענה בשקט, הכריזו. שעבנا سيواصل نضاله برغم هذا العدوان من أجل كسر الحصار عن نفسه والمقاومة جاهزة للدفاع عن شعبها وهي ملتزمة بالهدوء ملتزم به الاحتلال. בעזה היו מי שניסו לקשור בין ההסלמה לבין מערכת הבחירות בישראל, אבל נדמה שבצד השני היה אמש בלבול מהול במבוכה. وزارة الداخلية الفلسطينية في قطاع غزة قد أصدرت بيان يقول البيان بأن إطلاق الصواريخ وخارج الإجماع الفصائلي والوطني. הארגונים בעזה הבינו היטב מה עלולות להיות ההשלכות, במיוחד כשבזמן שהרקטות נורו לכיוון תל אביב, ישבו אנשי חמאס עם המשלחת המצרית כדי לדון בהקלות לעזה. نحن في الجهاد الإسلامي نؤكد أن كل الجهود اليوم وصلت إلى حد الإجماع الوطني بين فصائل المقاومة على إعطاء فرصة للدور المصري ولجهد الأشقاء في مصر لإنجاح تفاهمات يمكن أن تخفف عن شعبنا الفلسطيني. ولمرات الهدعاء على بيطول الأفغانات اليوم لأورخ الجدر اتخذوا أخر الظهرين بكيف متصمصم إيروي المخاء بجبولين عزا. המפגינים הבהירו צמיגים, צהל ירה לעברם גז מדמיע. בינתיים, לחמאס, אתגרים אחרים, בתוך הרצועה. בדיוק על נאס. היי, היי, רפע אל מסדס. רפע אל מסדס על העלם. חמאס מוצא עצמו מול עוד חזית, נוסף על החזית עם ישראל. המצב הכלכלי ברצועה מתדרדר והולך, הפגנות המחאה של התושבים מתרבות, וחמאס מחפש מוצא למצוקה שהוא נמצא בה.